היי, דוקטור רפי רומנו, מומחה לאישור שיניים בתל אביב. אני רוצה לספר לכם על המיוספוט. המיוספוט זו סוכריה מיוחדת שהומצאה באוסטרליה על ידי שני רופאי שיניים, שיש להם פטנט על זה. הסוכריה הזאת, כמו שאתם רואים על המסך, באה בטעמים שונים, שלושה טעמים, כאשר הסוכריה נועדה לתרגל את הלשון במקרים של דחיקת לשון קדמית ומנשך פתוח. היא נועדה לתרגל את הלשון, איפה אנחנו צריכים למקם אותה בזמן שאנחנו בולעים, בזמן שאנחנו במנוחה, רואים טלוויזיה או עובדים מול המחשב, על מנת למנוע את המצב שהלשון ממקמת את עצמה קדימה וגורמת לשיניים לבוא קדימה ולהיפתח. התהליך הזה כרוך בשינוי עצבי, כיוון שאנחנו לא חושבים כשאנחנו מניחים את הלשון, ולכן אנחנו צריכים לתרגל אותה, כמו שמתרגלים נהיגה ואחרי זה נוהגים באופן אוטומטי, כך אנחנו מתרגלים את הלשון כיצד למקם את עצמה, ולכן אנחנו משתמשים בסוכריה הזאת, מדביקים אותה אל החך, ולאט לאט עם הלשון אנחנו ממיסים אותה. עד שהיא לא נמסה לגמרי, אנחנו למעשה לא מפסיקים. זה יכול לקחת רבע שעה, 20 דקות או חצי שעה, כאשר אנחנו לאט לאט, תוך כדי הדברים שאנחנו עושים, זה לא מפריע לשום דבר, אנחנו ממיסים את הסוכריה. צריך לעשות את זה פעם ביום עם הסוכריות, יש קרוב ל-100 סוכריות בתוך קופסה, כך שזה מספיק בערך לשלושה חודשים, ואם יש צורך משתמשים בקופסה נוספת, עד שהתרגול הזה הופך לאוטומטי, ואנחנו עוברים למסלול במוח שעושה את זה באופן אוטומטי. התרגיל הזה עם המיוספוט הוא רק חלק ממכלול תרגילי הלשון, שאתם יכולים לצפות בסרטון קודם שנקרא תרגילי לשון, ויש שם סדרה שלמה. אני מציע להוסיף גם את המיוספוט לתוך כל החבילה. תודה רבה ולהתראות.